מוחמד, חבר יקר, אחי היקר, אתה זוכר לפני 3 שנים? שרנו ביחד, אנחנו מאמינים, בני מאמינים. אתה היית בסעודיה, אני הייתי בישראל, שרנו ביחד וחלמנו ביחד על שלום. אז עכשיו זה נראה כאילו השלום בדרך, ורציתי להגיד לך תודה. אתה ואנשים כמוך הם אלה שבזכותם יש שלום. Peace between Israel and Saudi Arabia will truly create a new Middle East. Every day we get closer. Amiran, are you ready? Shalom lekula. Ani bi Saudiya. Hashalom bader. Hello everyone. I am in Saudi Arabia. Peace is in the way. Kulani ma'minin biluhi. Assalamu alaikum. Amiran from Israel. Muhammad is me. אנחנו מאמינים, בני מאמינים. מוחמד, are you ready? אנחנו מאמינים, בני מאמינים. אנחנו מאמינים, בני מאמינים. ואין לנו על מי להישאר.